הכלים הולכים על ממוקד. טוב, עכשיו? אי אפשר לדעת, כנראה לאומני. הלו? תגיד לה, תגיד לה. כמה זמן? הרמן, הרמן, הרמן הוא 52, הוא היה בתוך הבניין. הם אומרים 58, זה לעבור, הוא היה איתה בתוך הבית, תשמרת. אני רוצה להבין אם הבן אדם נרקד. תקשיב לשם. תראו לי שלא נראה לי. מה, מה אתה אומר? סגיב, אני רוצה את אני לא מבין אף פעם. כן. אני רוצה לעשות לא מבין.